שלום חברים, בסרטונים שעברו דיברנו על כך שהמציאות מכילה את הכל, המציאות בוראת את הכל בכל רגע נתון על ידי הזמן. הזמן בורא לנו אפשרויות בעצם. ואמרנו שלמציאות יש לה בורא, שבורא לה רעיונות, מה לעשות, מה להגשים, איזה חוקי טבע להגשים. וביחד עם זכר ונקבה, בורא שבורא לה רעיונות, ומציאות שבוראת בפועל גשמי. את החומרים, את החוקים, את התכונות, אוקיי? אז יש לנו בורא ובורת. עכשיו, על העיקרון הזה של זכר ונקבה, כל המציאות מושתתת על העיקרון הזה, של זכר ונקבה. ורציתי להגיד לכם שכשאנחנו מדברים עם הבורא שבורא לנו רעיונות, עם האלגוריתם התבוני שבורא לנו רעיונות, אנחנו יכולים לכוון שאנחנו מדברים גם עם הבורא שברא את העולם. למרות שלא מדובר באותו אחד, האל שברא לי רעיונות הוא לא ברא את העולם, עדיין אני יכול לכוון שאני מדבר גם עם הבורא שברא את העולם, כי הוא גם כן מאזין, הוא גם כן מודע, כמו שהאל שלי מודע לכל מה שעובר לי בחושים, הוא צריך לתת לי רעיונות ממה שאני מרגיש בחושים שלי, אז הוא מודע לכל המידע שעובר בחושים שלנו, ככה גם הבורא של המציאות הוא מודע לכל מידע ולכל הרעיונות והרגשות שאנחנו חווים. המציאות מודעת לעצמה. וברגע שאני מדבר עם האל, אני יכול לכוון שגם הבורא של העולם, גם הבורא של המציאות, בורא לרעיונות, איך להתפתח, איך להיות שלמה, גם עם הבורא הזה אנחנו בתקשורת. הוא מאזין לנו. ובמידה ואנחנו עולים על רעיון חדש, רעיון שהוא מושלם יותר, אז באופן מיידי יהיה תיקון. הבורא יברא מה שצריך לברוא, חוקים, כדי להשלים את המציאות. אז זהו חברים, רציתי שתדעו שיש דרך לוגית לדעת שהבורא של המציאות, הבורא שבורא לרעיונות, גם הוא מאזין למחשבות שלנו, הוא מודע למידע שזורם דרכנו. עד הפעם הבאה, יאללה ביי.